ככה. ירושלים של מעלה. את שקוע השמש, טרם הנץ כוכב, לקחני המלאך גבריאל לחזות ירושלים של מעלה. צלחתי סולם יעקב, אך משק קוביות הוליכני לנחש, שהשיב אותי אל המשבצת התריסר. הנחשים הם המזרחים של גן עדן. כשירדתי לא הייתי עצוב, כי הבנתי שהחירות האמיתית הנה יכולתו של האדם לגבש עמדה בלתי אמצעית על הסיזיפיות של הקיום האנושי, ומכאן נובע האושר. אמונתי העזה והכנה בבחירתי זו היא שהביאה אותי לשזוף עיניה בירושלים של מעלה. בירושלים של מעלה אין חומות, הרחובות נקיים ולא מסריחים, המתים מדברים אך לא מסריחים, השמאלנים שקטים אך לא מסריחים. בירושלים של מעלה החרדים נוסעים בנטל ויש תחבורה ציבורית בשבת. הכותל המערבי של מעלה כותב פתקים בחזרה על המכותבים הנאמנים. אריאל זילבר הוא ביאליק של מעלה, עובדיה יוסף מנהל את אגף הנשים בקסטרו של מעלה. הסרטן של מעלה נעים במיוחד, ואנטיוכוס הרשע המליץ עליו באופן רשמי. בארומה של מעלה מחלקים במקום קוביות השוקולד הדלוחות אתיופים מסוכרים שעבדו במקום וסרחו. שם פגשתי במשה רבנו שהיה פרט. התוודעתי גם אל אליהו הנביא הנודע, שקבל על כך ששמו לא נהגה כיאות, אליהו ולא אליהו. גם במשה דיין פגשתי, שהבהיר כי הערבים הם בלתי מזיקים, אך לעתים הם מרפדים ויורים לייזר מן העיניים. אך יותר מכל נפגשתי ונפגשתי בישוע הנוצרי. ישוע היה בלונדינית, בגדיה קרועים, אורגזמה. הוא התנצל, כל הזמן אונסים אותי. הייתה בעיה בניתוח. בעיה בניתוח. לא הצלחתי להפוך לארי. שונא את השואה. שום דבר אף פעם לא הולך כמו שצריך. הנחתי את האתיופיה על הקולב ויצאתי מן הקפה. הבטתי למעלה והופתעתי להבחין בפסל החירות. המלאך גבריאל הקשיתי, שמה גם פה הייתה בעיה בניתוח. המלאך הבין, זאת ירושלים של מעלה של מעלה. מעל ירושלים של מעלה יש עוד ירושלים של מעלה שהיא ירושלים של מעלה של מעלה. ומעל ירושלים של מעלה של מעלה יש עוד ירושלים של מעלה שהיא ירושלים של מעלה של מעלה של מעלה. ומעל ירושלים של מעלה של מעלה של מעלה יש עוד ירושלים של מעלה שהיא ירושלים של מעלה של מעלה של מעלה של מעלה. ומעל ירושלים של מעלה של מעלה של מעלה של מעלה יש עוד ירושלים של מעלה שהיא בת ים. תודה רבה לכם.